level. Activate Operation Thunderbolt. Malat is a division of IAI, Israel Aerospace Industries. More than 3 decades ago, we identified the operational need to receive real-time intelligence picture from the field. The solution we developed and deployed operationally was the first ISR UAV system to transmit real-time video. Malat's airborne platforms differ in size and capabilities and can accommodate a wide variety of operational requirements. Because this is the obligation we, more than 1,000 Malat experts, took on ourselves to provide you with advanced, reliable solutions that will place you always one step ahead. השנה 1839. אירופה נמצאת בעיצומה של המהפכה התעשייתית, והרכבות הן הכוח המניע של המהפכה הזאת. ממש באותו הזמן, משה מונטיפיורי מבקר בארץ ומבין שרכבת בין יפו לירושלים יכולה להביא את הקדמה גם לארץ ישראל. אז למונטיפיורי יש רצון, אבל כדי להקים את הרכבת הוא צריך זיכיון. ומי אמור לאשר לו את הזיכיון? הסולטן הטורקי? ירושלים של אותם הימים היא צפופה ורועשת, וכך גם קבלת הפנים שלה. לנוסעי הרכבת חיכו ברציף עשרות סוכנים של בתי מלון, קבצנים שביקשו בקשיש, סבלים שהציעו את החמור שלהם, סוחרים שהכריזו בקול רם על מרכולתם הססגונית. בקיצור, מעורב ירושלמי. משנת 1946 עד שנת 1948, ארגוני המחתרות היהודיים, ההגנה, האצ"ל והלח"י, נלחמים במנדט הבריטי בכל דרך אפשרית. בין השאר, הם מחבלים במסילות וברכבות שמובילות חיילים בנשק, וגורמים לבריטים לרדת מהפסים. תרתי משמע.